אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, בערוץ שלי In The Game, והיום אנחנו הולכים לשחק עם אש. היום אחרי חודשים רבים שחפרתם לי עידן לאן נעלם הברול סטארס, הגיע הזמן לחזור למשחק, אבל בגדול, כי היום אנחנו קונים את הלג'נדרי החדשה, ככל הנראה הדמות הכי טובה ומגניבה בברול סטארס, אמבר. אבל חברים, שימו לב, כי היום אני לא הולך לשחק ברול סטארס כמו תמיד בטלפון הרגיל שלי. היום אני הולך לשחק ברול סטארס עם הלג'נדרי החדשה בסמסונג S20FE החדש. כן, כן, חברים, אני קיבלתי מכשיר חדש ואני הולך ממש עכשיו לחנוך אותו, לעשות לו מיני אנבוקסינג איתכם עכשיו בסרטון. אז חברים, גם מכשיר חדש, הסמסונג S20FE, גם לג'נדרי חדשה, אמבר. אם אתם מוכנים לסרטון של היום, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, ובואו נתחיל באנבוקסינג. שלום לכולם וברוכים הבאים לפינת האנבוקסינג של אינדה, והיום על השולחן סמסונג S20FE. אהבתם את המשחק מילים על השולחן? אני לא מצחיק. אז חברים, דבר ראשון אני רוצה להראות לכם שעל האריזה יש מדבקה שבעצם מראה שעדיין לא פתחתי את הקופסה אפילו פעם אחת. טוב, אז אני מוריד את המדבקה. הופה, יש לנו את זה. חברים, אתם מוכנים? Are you ready to unbox? וואו, תראו איזה יופי. וואי, מה זה, העתיד? עתיד! למה זה נראה כזה עתיד? אני, יש לי הרי סמסונג. סמסונג שלי לא נראה ככה. הם הביאו את המצלמה לאמצע, הבנתי. אתם רואים, הם שמו את המצלמה באמצע ולא בצד, כמו שהיה בסמסונג הקודם. אוקיי, זהירות, זהירות, הופה. וואו, יפה. שימו לב חברים, זה הקדמה של הטלפון, מצלמה נמצאת למעלה באמצע, ובצד השני, הנה המצלמה והגב האחורי של המכשיר. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה שלוש מצלמות, אני מאמין שזה לזומים שונים, תח אחד מקרוב, אחד מרחוק. אוקיי, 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 אוו יס בייבי, בום! אין מספק כזה. וואי, איזה נעים זה, מה זה, כפרה? וואי, מגניב, אוקיי, אוקיי. וואי, וואי, אני צריך להיזהר על הטלפון הזה, לא כמו הטלפון השני שלי, שאני מפיל לכל כיוון ולא מעניין אותי כלום. תראו את הטלפון הקודם שלי, מסכן, הוא כל כך שבור שהוא כבר לא יודע איך להתמודד עם עצמו. טוב, וכמובן שחוץ מהטלפון מגיע מטען, מה שנקרא שקע ותקע. מה, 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 מה? עידן, זה תקע, שקע זה בקיר, זה כבל ובית. אז חברים, פעם נוספת קבלו את הסמסונג S20FE החדש. אני חייב להגיד שהוא נראה מדהים, הוא נראה צעיר, מתאים לי בסטייל, וכמובן שזה מכשיר שמתאים לנו להכל, גם לצילום, גם ליוטיוב, גם לגיימינג. יש בפנים את המעבד ואת כל מה שצריך בשביל שהמשחקים ירוצו הכי טוב שאפשר, ולכן אני ממש עכשיו הולך לבדוק את זה. אני הולך להוריד ברול סטארס, לשים את המשתמש שלי, והגיע הזמן שנתחיל לשחק עם הלג'נדרי החדשה, אמבר. זהו חברים, הרגע הגיע, פתחתי את המכשיר, התקנתי את הברול סטארס וקבלו את המשתמש החתיך שלי, אינדה אינדיאני, עם קרו המוזהב. אבל קרו, לג'נדרי יפה שלי, כפר עליך היום, ההתעסקות היא לא בך, היא בלג'נדרי החדשה. חברים וחברות, קבלו בהרבה מחיאות כפיים ובהמון המון לייקים את הלג'נדרי החדשה, אמבר. וואלה, מתאים לקחת אותך לאיזה דייט, רק לא ליד הים, כי היה מחבא אותך, אז אולי עדיף שנלך למדבר כדי שלא תשרפי שום דבר. וואו, הסתבכתי ממש עם די דמיוני שלא יקרה בחיים. אז חברים, אמבר נושפת אש. המכה הרגילה שלה זה נשימת דרקון. היא זורקת אש לכיוון האויבים, והסופר שלה זה להשליך בקבוק של נוזל הצתה, שאותו היא מדליקה עם היכולת הרגילה שלה. כלומר, היא זורקת חבית נפט, ואז מדליקה אותה עם האש שלה ושורפת את כולם. מה זאת הדמות המטורפת הזאת? חבר'ה, אני ממש רוצה לעשות ניסיון עם אמבר, אבל אני לא עושה ניסיון. אני ישר קופץ אל המים, אל המדורה. נכנסים לתוך משחק ומנסים אותה בזמן אמת מול שחקנים. אז חברים וחברות, הלג'נדרי החדשה אמבר עם הסמסונג S20FE החדש, שאגב יש לו מסך של 120 הרץ, שזה מהירות פשוט מטורפת שאין בטלפונים רגילים, אז המשחק הולך להיות חלק לי הרבה הרבה יותר. אז חברים יקרים, יתרון במשחק בזכות הטלפון ולג'נדרי חדשה, אני חושב שאנחנו מוכנים להתחיל. אוקיי חברים, התחלנו עם שלל. אוקיי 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 אוקיי, מה היא עושה? בוא נראה, יכולת רגילה. וואו, מה זה? מה זה? יורקת אש מהדרקון? מה זה? כאילו אין לה יכולות? יש לה פשוט יכולת אחת שנטענת? תראו, אני יורק אש, אחי! מה זה הדבר? מה זה הדבר הזה? רגע, רגע, חבית הצתה ולהסיט אותה. וואו! איזה מטורף! תקשיבו, מה זאת הדמות הזאת? כפרה! אימאלה, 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 אימאלה.
איה, איה, איה. למלא חיים, למלא חיים. תקשיבו, מה זאת הדמות המטורפת הזאת? אני נשבע שזאת נראה לי הדמות הכי טובה ומגניבה שיש בברול סטאר. אוקיי, אוקיי, אש, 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 טוב, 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 ימלא. וחבית נפט, ונדליק אותה. וואו, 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 וואו. אוקיי, להתין, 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 וטאם. בום, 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 בום. וחבית נפט, ולהדליק אותה. תראו אותה, עולה באש. וואי, החבית שלי שורפת אותם גם לאורך הזמן. היא כאילו משאירה להם קביעה. אומייגאד. טוב, חבר'ה, תקשיבו, זה לא נורמלי. 3, 2, 1. ג'י ג'י, חברים. חבר'ה, זאת הדמות הכי כיפית ומגניבה ששיחקתי איתה אי פעם בברול סטארס. וואי, וואי, איזה מטורף. איזה דמות מטורפת. חברים, סיכום משחק ראשון. הדמות הכי מטורפת במשחק, הכי כיפית ששיחקתי איתה אי פעם בברול סטארס, ואין לי גאדג'ט, אין לי סטאר פאמר, ולא העליתי אותה רמות. תחשבו איזו מטורפת היא יכולה להיות. והמכשיר S20FE נוח בטירוף למשחק. הוא רחב יותר מבדרך כלל, הרבה יותר כיף לשחק איתו, רואים יותר מפה במשחק, ובנוסף לכל, הקצב רענון של ה-120 הרץ גורם פשוט להכל להיות הרבה יותר חלק, ובאמת שהכי כיף בעולם לשחק ככה. חבר'ה, בלי יותר מדי דיבורים, תכתבו לי למטה מה אתם חושבים על הלג'נדרי החדשה. האם היא חזקה מדי, חלשה מדי, מגניבה, משעממת, ואני ממש עכשיו נכנס כבר למשחק נוסף, כי אני רוצה לשחק איתה עוד. הלאה חברים, הגיע הזמן לשדוד כספת עם דרקוניטיס. די, בוא נדבר דוגרי. היא דרקון, היא לא בחורה בשם אמבר. תסתכלו עליה, היא פשוט יורקת אש. יורקת אש. אוקיי, אוקיי. הנה אני בא. וואי, וואי, וואי. שרפתי את כולם. איזו מחיקה, אני בשוק. אוקיי, רגע, אני אעשה להם מלכודת. אני אעשה להם מלכודת. רגע, רגע, רגע. תמתין. עכשיו. טוב מאוד. טוב מאוד. צרף פקיניו, צרף. אוקיי, אוקיי. למלא חיים, למלא חיים, למלא חיים. רגע, רגע, רגע. ועכשיו. טוב מאוד. טוב מאוד. יואו. לא, מחקתי את כולם, ושלוש, שתיים, אחת, ג'י ג'י וויל פליי, דרקוניסטיס, גאט דה גיים, ויקטורי רויאל. חבר'ה, אני לא יכול להסביר לכם כמה אני מתלהב מהדמות החדשה הזאת, היא פשוט מטורפת, כל כך כיף לשחק איתה, ובדרך כלל בסרטון ברול סטארס אני עושה שני משחקים, אבל הם היו כל כך מהירים וניצחונות מוחקים, אז הגיע הזמן לשלוף את התותחים הכבדים. הגיע הזמן לעשות שואו דאון. 10 אנשים, האחרון שנשאר מנצח, שום קבוצה לא תסחב אותי, אנחנו עכשיו נבדוק 1/9 כמה אמבר באמת חזקה. בואו נעשה את זה. אוקיי, שואו דאון, כל בראולר לעצמו. הופה, קולטי, קולטי, תזהר ממני, אני אשרוף אותך. תזהר, אני דרקוניטיס, אל תתעסק איתי. וואי, וואי, אני לא מאמין. בואנה, אתם קולטים שהאש פשוט עוברת דרך הכל ואתם יכולים לפגוע ב10 אנשים במקביל איתה. זה באמת חזק מדי. במשחקים קבוצתיים זה פשוט בלתי אפשרי לנצח את הדבר הזה. קבלו מה אני עושה עכשיו, קבלו מה אני עושה עכשיו. אני לוקח מילקשק וקבלו איך אני מוחק את כל הקופסאות בשנייה. קבלו! לא, לא, לא. חבר'ה, זה לא רציני מה שקורה פה. זה לא אמיתי. טוב. תודה רבה. מילקשייק, 11 קוביות כוח. והנה בא הדלק. טה-טה-טה-טה-טם. דרקוניטיס. וביי רוזה, כפרה עלייך. אל פרימו. בוא, גבר. בוא, תן. תרביץ, תרביץ. איי, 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 איי. וואו, וואו, שיחקת אותה, דרקוניטיס, אתה טוב. חברים, חברים, חברים. אמבר, דרקוניטיס, זאת הדמות הכי כיפית וטובה בברול סטארס, ואני חותם על זה חתימת אין דה גיים עכשיו ומיד. כבר מלא זמן לא היה לי כל כך הרבה כיף לשחק בברול סטארס, וזה רק בזכות אמבר והמכשיר החדש הזה. חברים וחברות, גיימרים וגיימריות, אם אתם רוצים עוד סרטוני ברול סטארס, עוד משחקים עם אמבר ואתגרים מיוחדים במשחק, אש, מים, משהו במציאות, יש לי מלא מלא רעיונות. תנו עכשיו בלייק למטה, ואם מגיעים ל-20,000 לייקים, אני ממשיך את הברול סטארס בערוץ. וחבר'ה, באמת מכל הלב, אני באמת עפתי על המכשיר החדש של ה-S20FE. הוא היה נוח בטירוף, הוא יותר רחב, כיף לשחק איתו, כיף להחזיק אותו, המשחק רץ חלק, ובאמת שהיה לי גם סופר נוח להקליט את כל הסרטון הזה ואת המשחקי ברול סטארס במכשיר הזה. כמובן שכל המשחקים שראיתם הוקלטו פשוט פה. הוא באמת פשוט מתאים להכל, מתאים לכולם, בעיקר לגיימרים וצעירים כמונו, אז אני באמת באמת ממליץ. אוי אוי, רגע, חברים, אני שכחתי להתקן אתכם במשהו סופר סופר חשוב. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה או לא, אבל אני עושה ימי הולדת של ברול סטארס, שבהם אני מגיע אליכם הביתה, לשחק עם כל החברים, לשחק נגדכם, להביא פרסים, וכמובן לקרוא אתכם במשחק. אז אם אתם רוצים שאני אבוא עד אליכם הביתה ואחגוג אתכם יום הולדת, אני שם לכם למטה בתיאור מייל ליצירת קשר, תיתנו אותו להורים שישלחו לשם עם כל הפרטים, ואולי אשכרה אני אגיע עד אליכם ואנחנו נעשה ביחד מסיבה.
מסיבת יום הולדת גיימינג לפרצוף. אז חברים, אני הייתי עידן תלם, וזה היה סרטון להיום. הלג'נדרי החדשה בברול סטארס עם ה-S20FE החדש. אנחנו נתראה בסרטון הבא, שהוא כמובן יהיה כל שלישי ושישי, אבל עד אז אנחנו נאלצים להיפרד, אז יאללה, ביי.